הפועל אקו בשחור, מחזור עשירי בליגה הלאומית בכדורגל. משחק שהוא מסט עבור מסיידגו והחניכים שלו. הפועל תל אביב בתום 9 מחזורים, 15 נקודות בלבד. ביטון מעלה את הכדור לתוך הרחבה. הפועל תל אביב מרחיקה ולא מרחיקה טוב, ניסיון ביתה! הכדור לקרן. הפועל תל אביב ראשונה, טעות קשה של סירקיס. מקריץ', עדיין מקריץ', כדור לרוטמן שלו בנבדל! נבדל! כדור טוב. דודו, הכדור לטוריאל, הרבה סבלנות בהתקפה של הפועל תל אביב, הנה הגבהה, מקריץ'! אין פנדל, אומגה לוי, כדור קרן. הפועל תל אביב רוצה פנדל. גל לוי אומר שום דבר, כדור קרן להפועל תל אביב. שחקן של הפועל עכו שרוע עדיין בתוך הרחבה, דו. קופרמן מוריד למורגן. מורגן מלא את הכדור לתוך הרחבה, ג'ורקוביץ', כמו באימון. אנחנו כבר 9 דקות של כדורגל במחצית השנייה, רגע, כדור ארוך בכיוונו של רוטמן, כדור גדול, רוטמן בתוך הרחבה, רוטמן! לא כובש! זה הכי קרוב שהפועל תל אביב הגיע. כדור ארוך מוצא את רוטמן, כניסה טובה שלו לעומק. מוריד את הכדור לגוני נאור. ארי כהן, הכדור עולה לתוך הרחבה, חזק מדי. לטוריאל, מה עושה סתיו טוריאל? כדור שלו באמצע לארי כהן, ארי כהן עם פס טוב באמצע, ירידה טובה של ג'ורקוביץ', הביתה של קורין. כדור הקרן עולה לתוך הרחבה, ניסיון נגיחה, שם! הפועל תל אביב! דקה 85! תראו את התפרצות השמחה ליד הספסל של דגו! כמה קשה, ככה מתוק! אחמד עבד, שעבר דבר וחצי בכדורגל, מכיר את הליגה הלאומית, ואולי אולי מנצח להפועל תל אביב את המשחק! הכדור של קורין, מה עושה רוי קורין? איזה אחד על אחד? עדיין קורין ברגל שמאל! והכדור לקרן. כדור קרן לזכות הפועל תל אביב. וזהו, גל לוי נועל את ההתמודדות. תראו את הספסל של הפועל תל אביב ותראו את מסיידגו. המשחקים של הפועל תל אביב לא לבעלי לב חלש, 1-0.